ברוכים הבאים לחממת המצפונים של קאיבה. כמו שאתם שמים לב, בדיוק הורדנו את כל המצפונים שהם עברו תקופה מאוד יפה, הגיעו אפילו לגובה של איזה 4.5 מטר, וכמו שאתם שמים לב, עכשיו אנחנו עוד שניים שמים להוריד אותם, וגם שתלנו בדיוק קצת לפני שסיימנו להוריד אותם, שתלנו אפונה כדי שכבר נוציא את זה, האפונה תהיה בשלב שיכולה עוד מעט להיות בהדליה. את האפונה אנחנו נדלה גם, תגיע בערך לגובה כזה. כזה. אז בקרוב אצלכם אפונה בסל.